מעכשיו גם בנייד. נימלה קייזר, אביצן המחצית הראשונה, מחזיר את זה לרגלן, חוסם דוב ומתגלגל פנימה, והנה, כך עושים זאת נכון! כך עושים זאת נכון שהיה הזמן! דריבל הנדוף, קייזר מקדר לכיוון המהלך הזה בין שניים, וזה מה שהיה לי להגיד. קייזר, עכשיו מנקו, מקפיץ את זה לקייזר, איזה חכה, מייקל קייזר, לא צריך דנק, רק טיפ יפה אחד. זה דיברתי לך מקודם, הפעם עשה את זה מנקו עם קייזר, סוארס שומר לא נכון. אחרי שג'ונסון כמובן מציל אותו. שימו לב לקייזר, שימו לב לקייזר! רגלנד ראה אותו כל הדרך וקייזר יודע שאם הוא יקפוץ הוא יתפוס. הרשת תלויה בצד של אולון מהדנק המדהים הזה. קייזר? הכדור לא משקר. 0 מ-2 מהקו להראל, נותר על 23 נקודות. רגלנד לקייזר! איזה גובה הוא עלה על הדנק הזה. קורין, זה הסטפ אפסקין, אתה רואה? הוא שינה את הזוויות, ואז הוא הלך על הטופ סייד הזה. ניצן חנוכי, מאיפה זה בא? ניצן חנוכי היה עומד שם. גרי פנימה לקייזר, לאחד על אחד מול וולקמן, פאמפ אחד, פאמפ שני. אין לו את הלאב, יש לו את השתיים ואת הפאול. מישהו מתחיל להיות קצת יותר אקטיבי. מנקו מנסה שלושה משלו, חזק מדי. ג'ונסון שם לכדור חוזר. והנה הסיומת. שתיים פניני מקבל. הכדור הזה הולך לגריי, עכשיו לקייזר. חמש שניות לזרוק. חולון אלתורים עכשיו. האלתורים זה קייזר חצי מרחק, אחלה אלתור. וזה גיא פניני עם ה... על רגלן, על פניני עכשיו. אבל מושך אליו עכשיו שני שחקנים. הנה בראון, הנה זלמנסון. זה מספיק כדי לאתר עכשיו את קייזר. וזו הזרקה. שמחון, חופשי, לא טוב. ואיזה גובה ג'ונסון עולה, אבל דיקי פשוט גבוה ממנו. אין עבירה, אין נקודות גם, מי השתלט על זה בסופו של דבר. פטרון זה פוטנציאל לא ממומש בינתיים. מה הסיבות? אנחנו לא יודעים, אנחנו חוקים קצת מאלת, מצפים יותר. הנה קייזר מנגד מראה מה שהוא יודע, ובורדיון מראה שגם הוא יודע לקצור. אני לא לוקח את הזריקה במקרה הזה. ולקייזר מה הוא יעשה? את הדבר הזה! שתי נקודות וגם עבירה. שפער הסלים, הפרש הסלים הוא פלוס 9 לחולון ב-20 משחקים, זה רק אומר כמה זה צמוד, והנה עכשיו רגלנד את קייזר הפקות. כל הזמן המגע הזה, הפלופים, אז שחק! הנה, ככה משחקים, רגלנד את קייזר ומייקל קייזר עלה. אלן מנסה לקחת קורס טו קורס, הוא רק לא שם לב שקייזר בא לו מאחורה. ואז זה מגיע לבורדיון לשלשה החוץ. אתה יהיה ריבאונד צהוב, כנראה שלא בפוזיישן הזה, כי רגלן פנו לשלשה אבל מבטר. ניני, עם ההטייה, עם החדירה, עם האליוף! אז בוא נראה פה קייזר, והפועל חול משתלט על ריבאונד התקפה פעם אחת ופעם שנייה. כרגע להפועל חול יש שלושה כדורים חוזרים בהתקפה, זה הרבה מאוד, וחשוב לה מאוד להכניס את רגלן לעניינים. הנה טל, ג'ונסון נועל, ג'ונסון מסתובב, ג'ונסון קצר פעם ראשונה, ריבאונד פעם שנייה, פניני לקייזר! ראשון עדיין תקוע על אותן שתי נקודות ברבע הזה. וחולון מנצל את זה כדי לרוץ עם קייזר, וגם מייקל קייזר. הנה הנפלאה של הפועל חולון עם הרבה, עם הפועל חיפה, גם של הפועל חולון, כן? אבל עם הרבה ניצחונות צמודים. מכבי תל אביב עם שבוע קריטי לפניה, יום שלישי מילאנו, יום חמישי ריאל מדריד. והנה קייזר עם הרגע הראשון שלו להיום. רגלנד את קייזר. עוד מבט, רגלנד מרים שם את קייזר. סגן מלך ההטבעות של הליגה קייזר, כי מלך ההטבעות משחק בה. עכשיו זה כבר אישי לגמרי שאתה משמע. טיירוס מגי רוצה עכשיו לקחת את אדמס לסל, לא עושה נקודות, אבל הפוצץ במקום הנכון. תולש, חודר, מחטיא, איזו עבודה שם של הלבנים, ואדמס, אדמס, חוטף את הבלוק של המשחק. ראשון לקחת את סקוטי ג'יימס. ראשונים לכל כדור חולוניה. ג'ונסון, יופי לקייזר! שמע, קריס ג'ונסון זה הצגה. Welcome to the Israeli League, ופה תראו את המסירת סוג של טאצ'פס, סוג של פולו.
הוא כבר יורד לרצפה, אבל מוצא בין השניים את ההיילייט פילם. נהדר. חלקם מופנים כלפי דברים אחרים. כלפי המנהלת. כלפי המנהלת, כלפי כוחות הזה. וואו, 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 וואו. עזוב, כדורסל. קייזר עם אחד מהאליופים היפים של השנה. עד שני גם הייתה עבירה לא נורא כמו. זה עם דאבל. אבל הוא לגמרי צהוב סגול. בתקופה, קייזר! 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 הייתה פעם סדרה. זה מה שעשה עכשיו מייקל קייזר. איך אתה עם ווקינג און סנשיין? מי זה סנשיין? וכדור לא מספיק טוב פנימה לזאק, ועכשיו יראה בו לבד. עכשיו הוא נחסם על ידי קייזר. שתיים אחרונות של האיש הזה, שעכשיו מרגיש שהוא יכול לעשות הכל. צריך להחתיע, אבל אברדו סוגר את קייזר, הוא שם את השתיים, סופק את המגע והולך אל הקו. עכשיו תראו את הרפיון הזה שם בסגירה, ומשם זה קל. הנה סגב עכשיו. עושה את התנועה, רגנן גונב לו את זה נקי וטוב. חולון קדימה להתקפה, בורח שם מאור בסואן, מרים את הכדור הזה לשתי נקודות של הפועל חולון. אדמס, מקבל את מנקו בחילוף, עכשיו מקבל את ג'ונסון, זהו ריברס, תולש, עובר את האיש שלו, מגיע ללאב! איזו חסימה של קייזר ועבירה מהירה עכשיו של אור בסואן. לא החסימה של הסדרה, החסימה של העונה. איזה בלוק! חסימה נהדרת. היית, לא היה שום תרגיל, חיכו לשמירה כולה, היה חצי שמירה כולה על אדם וסיריבס מקבל את הכדור מול שחקן. שמונה שניות להתקפה, שבע, התקפה סופר חשובה, רגלנד עכשיו, רגלנד, שתי שניות, שנייה, הולך לקייזר, מתרומם את הסל! סל ענק, יתרון חמש של רגלנד, תסתכל פה, הוקר קופץ, ואיזה, כמה אנחנו מדברים על המשמעות של קייזר עם היכולת לעשות נקודות בתוך הצבע. הורידו את היישומון החדש של ליגת ווינרסל.